תודה רבה. ולפני שנמשיך, יש לי פה רק קצת לעבור על ה... שלום מנחם. שלום מנחם. אתה לא נפגע שאני קורא לך מנחם. לא, בגלל אנשים כמוך, אני החלפתי את השם למני. כן, זה לא נורא שזה בא ממני, אבל... התבלבלתי. סליחה, יש לי פה הרבה מכתבים שגיעו... תעזוב את המכתבים, חייך, תראה איזה יופי, איזה... שמת לב לפפיון של קריבושה? לא, זו הייתה עניבה, זה התכווץ בכביסה, אז הוא שם את זה לרוחב עכשיו. כן, אה? ראית את העניבה שלי? יש לי עניבה מעץ. עשית לה פוליטורה? שלוש שעות עשיתי פוליטורה היום, כמוד התוכנית. תחבר אותה עם נעץ. הנעליים. מגפיים. סליחה, מגפיים. מגפיים נפלאים. זה גם היה מגפיים, זה רק התכווץ. קניתי את זה במחירה מיוחדת בארצות הברית עכשיו. כן. זוג ראשון אתה קונה ב-30 דולר, והזוג השני ב-15 דולר. 15 דולר זוג מגפיים. מה אתה אומר? מברזיל. זה הראשון? זה הראשון. איפה השני? ירד בצחצוח. נעליים מברזיל, אני נכנס לזה בבוקר, אני מתחיל סמבה, אני לא נרגע עד הצהריים. יש לי בעיה בכל זאת, יש לנו תיבת דואר 9393. לפי כמות המכתבים שלך, לדעתי אתה צריך לקבל מהם תמלוגים. או לפחות שלצבי שלהם יעשו מצח יותר גבוה. אני מכיר את אשתך, ואם אתה תדבר על המצח שלי, אני אדבר על הקרניים שלך. אתה צוחק או בוכה? מה אני יכול לעשות? תראה, אני לא יודע מה לעשות עם התשובות, אני מנסה לענות באופן מנומס. נו, מה יש שם, תגיד? כאומן רב גוני, בלי שמות, כאומן רב גוני, יש לי הרבה מה להציע ולהראות. עוד פרטים בתוכנית שלך. זאת אומרת, פה זה יתברר אם הוא אומן רב גוני או לא. אז מה אני צריך לעשות? יש לי חבר אחד, רוני, יש לו בן דוד. כן. שהוא קצת מתפתח לאט, הבן דוד, והוא לוקח אותו לטייל לפעמים, רוני, ויום אחד הוא נוסע איתו באוטו, הבן דוד אומר לו, רוני, רוני, תעשה תאונה. אומר לו, למה אתה רוצה שאני אעשה תאונה? אומר, תעשה אחרי זה אני אגיד לך. קטעים בתוכנית. הנה ילדה אחת בתשע, החלום שלה להופיע בטלוויזיה, היא רוצה להתחיל את הקריירה שלה בתוכנית ממני. בחורה צנועה מוכנה להתחיל מלמטה. אם לא הייתי מזהה את כתב היד שלך, הייתי חושב שאתה כתבת את זה, אבל זה מבוגר, זה כתב יד מבוגר. כשאני כותב מכתב למישהו, אני לא כותב על המעטפה ממני, אני כותב לכבוד. מישהו, ולמה אנחנו לא מזמינים סתם אנשים? הנה, הזמנו. אנשים פשוטים, הזמנו, מה יצא לנו מזה? מה את אומרת להזמין סתם אנשים? כל הזמן אנחנו מזמינים אנשים מעניינים, מה זה אומר? לא טוב להזמין אנשים מעניינים? אני חושב שזה יכול להיות... יוצא מעניינים ממרכאות. זה יכול להיות סטייל חדש בכלל בתוכניות של ראיונות כאלה. להזמין סתם אנשים משעממים שאין להם מה להגיד, ולא מוכרחים שזה יהיה מעניין כל הזמן. לא מוכרחים לדבר כל הזמן, אפשר גם קצת לשתוק בתוכנית. בוא נשתוק קצת, זה גל חדש. הגל החדש, שתיקות בתוכנית. תראה, צוחקים. ידעתי שלא תוכל לשתוק הרבה זמן, ידעתי על מי לסמוך. מנחם זילברמן, תודה רבה לך.